לנו את זה סיפור על טלפתיה. כן, זה עכשיו תקט נגיע. אוקיי, בבקשה. והנה יום אחד שאני יושב במחנה הזה של בנימינה, באוהל שלי, ואני צריך להכין לקצין הבריטי את ה... מי היו כמה לילות בשמירה וכמה... ומי היה חולה. יש יומן, ואני יודע שאנגלי. פתאום אני שומע את השומר, היה זקיף כזה שמסתובב, שהאוהלים ריקים, האנשים בשטח. אני שומע צעקות, הוא צועק, והוא אומר לו, דחילק, וזה, אני יוצא מהאוהל, אני רואה איזה ערבי זקן, והערבי יותר צעיר על ידו. שבועית מויה, שבועית מויה. אני אחרי הכל, אתה יודע, רוצה מים, לב יהודי, אתה יודע, אז מה, אני אגרש אותו? אז אני אומר לזקיף, תן לו, תן לו, ותביא את הג'רה, אתה יודע. ואני נותן לו את הג'רה, והוא פותח את הפה, והגול לוגם, ואני רואה שהוא מצמא, הוא כמעט גמר את הקד, ואז הוא נותן לצעיר. הוא אומר לי, ואני עוד אז ידעתי ערבית הרבה יותר טוב מה שהיום, אחרי הרבה, כל כך הרבה שנים. והוא אומר לי, אני רואה שאתה בן אדם טוב. ואני הולך עם המדים של המשטרה הבריטית, השאלה הזה, ויש לי פה שני כיסים. ו... הוא רואה שהוא יכול להוציא ממני מים ונותן לזה, ואז הוא אומר, שבועית חובז, קצת לחם. ואנחנו היינו מקבלים רשן, את הלחם של הצבא הבריטי, מנמל חיפה, התחלנו את האימונים בנמל חיפה. דרך אגב, עם החבר שלי בנפי שם, היה לוב אליאב, שהיום הוא קראת בעיתון, הוא... אחרי מאירוע מוחי לא יכול לדבר. והוא היה בתותחנים. אז בנפי, ולנו, אנחנו היינו אמנם משמר החופים, אבל היות והיינו בנמל, אז הנפי של הצבא הבריטי והתותחנים, אז גם אנחנו ישבנו שם, אני נפגשתי פתאום עם לוב אליאב, עם לובקה, הכרנו מקודם. עכשיו, חזרה לחנה סנש. והוא אומר לי, אחרי החובז נתתי לו. אז הוא, אני זוכר, אז אני רואה שהוא ככה מסתובב, אז הוא אומר לי, וואלה, היית טוב אלינו. אין הרבה כאלו. אז זה היה חנופה של ערבי. בסוף הוא אומר לי, תשמע, אני רואה שאתה אדם טוב, תן לי את היד שלך. חשבתי שהוא רוצה להגיד לי, אתה יודע... לנחש. תן לו את היד, מסתכל לי בפנים, ואומר, הלב שלך נקרא לשניים, אחד לדרום, אחד לצפון. אני זוכר את זה, איך שהוא אמר את זה. ואז הוא אומר לי, הכיס הזה, הדרום, שעמדתי מערב לים, והוא עמד מול פתח האוהל. וזה לצפון. און על אלבק, אפתח. אני פותח התמונה של פנינה שעוד לא הייתה אשתי, אבל שהייתה בקיסריה, בחופשת הזה, התנועה שולחת... ואז התחיל לדפוק לי הלב, אתה יודע, איך הוא יודע מה יש לי פה בכיס? כשהוא החזיק את היד כדי שהוא הרגיש משהו, אתה יודע, אצל כאלו יש להם חושים. ועכשיו הוא אומר לי, והונה אלבק כמן, והלב שלך גם שמה, אפתח. אני מוציא את התמונה של חנה סנש.
האמת שחנה סנש תפסה אצלי בקום, לא אהבה או לא זה, אבל כל ההיפופה הזאת שהלכה וכל זה, הייתה, אז היה לי תמונה של זה ותמונה שלה, והוא כראה בתנועת היד חש משהו. עובדה. וואלה, אתה יודע, נשארתי ככה עמום. איך אחד כזה, חורני בא מאחורן, מזהה את שני הדברים. אבל זה, זה, יש איזה כאלו... מי יודע. אז הנה לך סיפור. סיפור מעניין מאוד, מעניין מאוד. אז אתה, לא התחלתי זה, אבל היו לי בהמשך החיים עוד כמה מקרים שכן מאמין באלוהים, תקרא לזה גורל, תקרא לזה טלפתיה, תקרא לזה, אני לא יודע, אבל זימון של דברים... אוקיי, נגיע אנחנו... לזה בצהל. בצהל. אז אנחנו... שנפסעתי עם ההליקופטר. עוד מעט, עוד מעט נגיע. תוכל לשאול אותי אחר כך. אוקיי. אנחנו מתקדמים. אני אומר לך כבר שאני חש שאנחנו נצטרך לבוא לעוד פגישה. אני כבר חש, אבל זה בסדר. אני הייתי בטוח שעוד שתיים, אבל... אבל לא, אני אומר, אני בעדינות. אנחנו מגיעים לתקופה, לתקופה של שלהי מלחמת העולם השנייה. שלהי מלחמת העולם. עדיין המלחמה קיימת, אבל הסכנה של הפלישה הגרמנית הולכת ופוחתת. אתה משמש כמדריך נפתי באזור של השומרון, קראו לזה אז, אבל זה למעשה היה האזור זיכרון. נולדות לך זוג תאומות, אתה בשדות ים, במקום שעדיין לא בדיוק אפשר קיבוץ, אלא זאת אומרת, במקום אחרי... ההאחזות. ההאחזות, מה שנקרא ההאחזות. ואז מה קורה הלאה איתך? אתה איש מנגנון בעצם של ההגנה. זה גם הייתה הפרנסה של המשכורת הולכת לקיבוץ. ברור, אז זהו. אז מה הלאה? מה התפקיד? כמה זמן אתה משמש כמדריך נפתי ואחראי על המנים בכל הדברים האלו? כמה זמן אתה משמש בתפקיד הזה? לפי זיכרונך. אני אגיד לך, הזיכרון, אתה כל פעם פונה לזיכרון. מטעתע. זה לא, לא, זה לא הצד החזק בגיל הזה, אבל... אז בוא לא נדבר על זמן, לא, דבר כללית, על תפקיד. אם אני מנסה, פה מתחילה תקופת המעצרים. אני מקבל עד היום 1,200 שקל, אני חושב, לשנה. אסיר ציון. אסירי ציון, הלוא קודם קיבלו את זה רק, זה היה מוגדר בימי שמיר, ראש ממשלה, אז עשו את זה לקניה, כן. לאלו שהוגלו לקניה. אבל אני נפגשתי עם הגולים לקניה בלטרון. איך? מתי נעצרת פעם ראשונה? תקופת המרי, שהתחילו פעולות משותפות, ויצחק שדה היה... הממונה על זה. הפלמ"ח עסק בפיצוץ תחנות המשטרה והגילוי, הרדארים וכל זה, של משמרות החופים, משטרה, לא משמר החופים, המשטרה, הרוכבים וטנדרים וזה, והרדאר בסטלה מאריס שם, כל הדברים האלו, בסידני אלין מלי ובגבעת אולגה. והנה מה קורה, אני בחדרה בתפקיד שלי, ובאותו לילה שפוצצו את גבעת אולגה, העקבות הוליכו של האנשים שבאו והלכו חזרה קיבוץ גבעת חיים. מחלקת הפלמ"ח שהייתה בגבעת חיים, היא ביצעה את הפזר. אבל אין דבר שלא קשור עם קיסריה. את חומרי הנפץ הביאו הפלים בסירה משדות ים, מסרו להם על יד גבעת אולגה את החומר נפץ. אחרי 5 או 6 ימים של חקירות וזה, הבריטים הגיעו למסקנה, ואז הייתה התקופה שהם ראו שיש תנועת האמרי וכל זה, והם
התחילו להכין, עוד לא השבת השחורה, אבל את זה, והחליטו שהפלמ"ח שיושב בקיבוצים, זה הם ידעו, והם הלכו, היות והעקבות הובילו לגבעת חיים, פתאום גבעת חיים נכנסה לעוצר, ואנחנו רואים שמחיפה, דרך חדרה, שיירות של הקלניות, וממצדיקים על כל הכביש הזה מחיפה לתל אביב, ובחדרה וזה, ואז נותנים בחדרה הזקה, שמגבעת חיים עוד טרם שהם נתקו את הטלפונים אחר כך מגבעת חיים, אבל בהתחלה מגבעת חיים אמרו שאוספים אותנו, והשי קיבל גם כן את הידיעות מהאנשים של השי במשטרה, שגבעת חיים הם הולכים לעשות חיפוש ולעצור את הפלמ"ח, אבל גם לעשות חיפושים. מה עושים? הפקד הנפה נותן פקודה, כל החיש ולוחיש, אזרחים, כולם, להתאסף ולמנוע בתנועה הפגנתית את, זאת אומרת, לא דרך הכביש שהם נוסעים, אלא דרך השדות, משם עם המסעיות, יש דרכי אפר, להגיע לפני הצבא. אז האחי שהיה לנו דרכי גיוס יותר מהירות, עד השעתיים מילאו איזה 6-7 מסעיות, ועוד נשים וזה, ואחר כך זה, שלחנו 12 מסעיות, אין קשר איתם, ומעברות, מהמזכירות, מהמפקד של מעברות, טלפון לנפה, שומעים יריות מהשטח. לא יודעים כלום, אבל שומעים יריות. אומר לי מפקד הנפה, תשמע, אנחנו שולחים כל הזמן, תעלה על האופנוע, היה לי אופנוע, תנסה להגיע ודווח לי מה קורה. אנחנו שלחנו 12 מכוניות עם אזרחים, זה 200-300 איש היו שם. ואנחנו לא יודעים מה קורה איתם. אולי יורים עליהם, אולי הם בדרך שאני שם בשדות. אתה יודע, בימים הם לא שואלים שאלות. עליתי על האופנוע, ואני יורד לכביש הראשי, לא כביש החוף, הכביש הזה... הכביש הישן, מה שנקרא. כן, הכביש הישן. ממצדיקים לא עוצרים אותי. נותנים לי לנסוע, ואני נכנס לתוך שיירה. ברנק קריירס, אתה יודע, שלהם, מסעיות, קלניות, הכל, ואני ביניהם. ובכל מקום המצדיקים עושים לי ככה, קדימה, ואני נוסע, ואני מגיע למול כפר הרואה, בשביל לנסוע לגבעת חיים, אני פונה, שם עומדים המצדיקים, אומרים לי, גאון, גאון, תמשיך, לא נותנים להיכנס. אני אומר להם, אני מכפר הרואה, אני זה, פאק אוף. יו בסטר, אתה יודע, כמו שהם היו, התייחסו בה, והם היו מחוממים. ואני רואה שאין לי ברירה, אז אני חושב, מחשבה ראשונה, אני אסתובב מאופנו ואני אחזור. אני רוצה להסתובב. רק קדימה. אי אפשר לנסוע חזרה. מה אני עושה? אני אומר, קיבלנו את הטלפון העיריות ממעברות, כמה זה כלום, ואני רואה, נותנים לי לנסוע, קדימה, אני יכול לנסוע. זה האופנוע הסמבים ישן היה לי, ואני הופ, דוהר, נכנס למזכירות, אומרים, כן, וישב שם כבר האיש של ההגנה, שנהיה מצב חירום בכל היישובים, ואני שומע גם כן יריות. אז אני מטלפן לחזרה, מדבר עם המפקד הנפה, ואני מספר לו את המצב. אז אני אומר לו, אז הוא אומר, תחזור מיד. אז אני אומר לו, אני אנסה, אבל אם זה לא ילך לי, אני אסע, אני דרך כפר ויטקין, אני ארד כפר ויטקין, ואני עם חוף הים, אני אגיע דרך חפציבה לחדרה. זה היה הטלפון האחרון שהיה לי עם הנפה.
אני יוצא ממעברות ורוצה להגיע לזה. אומרים, צדיקים כבר שם גם כן. אין נסיעה חזרה. לא יכול להגיע לכפר ויתקין. מה עושים? קיבלתי פקודה לו, לחזור. ואני מהפלמ"ח, אין דבר כזה, קיבלת פקודה ולא לבצע. אז אני חושב רגע, וככה המפה של השטח מוכרת לי, מהאימונים וכל זה, אני אסע עכשיו עם האופנוע הזה מהר, אני אסע, אעשה מעקף, אני אסע לטול קרם, מטול קרם לבקה אל-גרבייה, משם אני חוזר לשדה התעופה של עין שמר, שמה, ומשם על חדרה אני אחזור, אז ייקח לי חצי שעה. אף אחד לא יודע שאני, שפה לא נותנים לי, ואני אומר, תחזור, אז אני עושה את החשבון, אני אסע, אני אחזור. מה אני אגיד לך? רק נכנסתי לשוק של חדרה, של טול קרם. עליי, יהודי, יהודי, ותקף עליי, עגבניות וזה, והתחילו לרוץ אליי ותפסו אותי, ופתאום באו שני שוטרים, אנגלי וערבי. והתחילו עם המקלות לזה להקות את ה... ואני בטוח שהיו עושים לשם הלינץ', שהם גם תשמעו את היריות, וזה ברור שפה הולך חרקה שלמה. הוציאו אותה, גירשו אותם, והם נעמדו מסביב, והוא אומר לי, זה, אני מוציא תעודה, והתעודות שלי, התעודה שלי, כבר אני הייתי אצל ה-CID כבר מקודם, אני מראה, ואני אני משקפיים. למה היית ב-CID מקודם? מהאימונים, מהזה של החיש. איך ידוע לך? אבא שלי ואני, סמוך על ה-CID. עובדה. אבל לא חשוב, אבל אני, מאז שאני הייתי בפלמ"ח, אני כבר הייתי רשום אצלם. ואני, זה, והם בסדר, אבל הם עושים לי חיפוש. והשמו כזה, ששמו עסקה, תמחוק את המילה. עושים בה, אתה יודע, יש התיקים האלו עם הכלים, המפתחות, לפתוח, עם איך הפנצ'ר, כל זה. מוצאים לא פחות ולא יותר את תעודת הזהות האמיתית שלי. שמים לי שתי התעודות. ולוקחים אותי לתחנת המשטרה. בטול קרם. בטול קרם, בכניסה, שם בית ספר כדורי ישנה בתחנת המשטרה. תחנת המשטרה יש חדרי מעצר, אבל רק מצד אחד. זאת אומרת, פרוסדור, מצד שני יושב הסרג'נט, שומר התורן, והולך לאורך הפרוסדור. אבל הדלתות זה סבכה, אבל אתה לא יכול להוציא את הראש ולראות מי נמצא במקומות אחרים. הביאו אותי ודחפו אותי פנימה, ואני שואל, מה זה? אומרים, חכה, חכה, תהיה חקירה. בלילה, בערב, יותר מאוחר, אני שומע עברית. הביאו את השישה, או 12, אני כבר לא זוכר, הנותרים, הג'ויס פי, שלא השתתפו וישבו כל הזמן בנוקטה כדי לא להיות מעורבים. שם היו גם הרוגים בשדה. והם ישבו בפנים. על גבעת חיים, על גבעת חיים אתה מדבר. גבעת חיים. והם ישבו, שנגמר כל העסק, היו כמה הרוגים, והיה שמח שם. אבל הם, כדי שלא יאשימו אותם, הייתה להם פקודה לשבת ולא לא מזוינים, אבל הנשק שם היה בתחנה, והם ישבו בתחנה. הביאו אותם בלילה, ואני שומע עברית, ואני לא יודע מי הם. התחלתי לשיר, ואני רוצה להיין את זה. התחלתי לשיר, אז ההוא, זה ערב, בלילה. אז השומר, זוהק לסקוטיה. ואני
אחרי כמה רגעים שהוא מנמנם עלו, זה אני שר הלאה. ואני שר מדבר שיר. מי אתם החבר'ה בתא השני שלישי פה? הם שמעו כנראה את זה, והם לאט לאט התחילו לשיר לי חזרה. אנחנו הנותרים איזה, מי אתה? זה, ככה התחלנו בשירה, אחד לא רואה את השני. אחרי, למחרת, הגיע שר שלום, זה היה איש הסוכנות, הלו, בבית, זה המדינה בדרך, שהיה מקשר בין משטרת ישראל של המנדט ובין ה-GSP. כל מיני עניינים, הוא בא לבקר את עשרות ה-GSP, שלא עשו שום דבר בגבעת חיים, לא השתמשו בנשק ולא היו מעורבים. בא לבקר אותם. אז הם מספרים לו ששם בחדר האחרון, בשורה, נמצא מישהו שהודיע לנו בשירה שהוא אסיר והוא שייך משלנו, הוא מההגנה. אז הוא אומר, אני לא יכול לטפל בזה, מפני שאז אני מסתבך שאני לא באתי לטפל רק ב... אני ממונה על אנשי ה-GSP. אתה מבין? והוא לא בריטי, הוא אמריקאי. אתה יודע, או קנדי נדמה לי, כל החבר'ה האלו כמו אבא אבן, מרובעים כמו מאיפה שהם באו. ואולי הוא צודק. זה שפה נותנים לו לבקר אותם, ואמר לא איתי. אבל הוא לא הוציא אותם, הוא רק ביקר. כמה היו עצורים מה... אני לא יודע, אחרי כמה ימים, יומיים, הוציאו אותם. ואותך? ואני יושב אחרי 3 ימים ולא יודעים איפה אני. ובחדרה הייתה התייעצות להודיע לקיבוץ או לאשתי, שחיפשו אותי לאורך חוף הים. הדבר האחרון שאמרתי שאני אסע דרך... ולא תיארו שאני משוגע נסעתי שם דרך זה. חיפשו אותי, את הגופה אולי, לא מצאו אותי. אז פחדו להודיע, לא ברור שאני קרא לי משהו. איפה נעלמתי? וככה 4 ימים משלקחו אותי משם ושלחו אותי לאטלית. באטלית כבר היו עוד אנשים ומאטלית שלחו אותי ללטרון. לאן שלחו אותי ללטרון? החבר'ה שאני מכיר אותם, החבר'ה שתפסו אותם מהסירה שהביאה לגבעת אולגה את החומר נפץ, ואיך תפסו אותם? שהסירה, מוסדות ים, הסריחה עם הג'לנית. בקיצור, את החבר'ה מהפליאם האלו, את הכיתה שהייתה בסירה, לקחו אותם והם היו בלטרון. והיות פרליאם זה מקיסריה, ואני מקיסריה משדות ים, כתוב בתעודה שלי, והCID ידע שאני מקיסריה, אז שמו אותי יחד איתם, אז היה שבט אחים גם יחד. ואז, בזמן שאני הייתי בלטרון, ושם ישבתי 2.5 חודשים, אני חושב, היה הגירוש של אנשי האצ"ל והלח"י, לקניה. 251. כן. 251. בזמן שהייתי שם, ואני, מאז ומתמיד, אני לא אגיד שהייתי חסיד האצ"ל או החסיד הלח"י, אבל הייתי, דבר אחד היה משותף, כולנו לחמנו נגד הבריטים. שמגרשים אותם, והיינו ביום, לפני הגירוש, היינו נפגשים, והיה גם צריף אחד אחר של אנשי הגנה משונים, שמכל מיני סיבות, שכחתי מה שמו. חינקיס. לא חינקיס. מה? חינקיס. חשבתי שהיה קודם. כן, כמה אנשי הגנה, אבל הם ישבו בצריף נפרד, לא איתנו ולא עם ההם. היו הרבה צריפים שם, במחנה הזה.
והנה הם מספרים לנו שהאלו עומדים להיות מגורשים, וכל המחנה, לאות הזדהות איתם, הולכים לשרוף את הצריפים בערב. כמחאה על זה של הגירוש. הם ישרפו את הצריפים שלהם, ואנחנו צריכים להצטרף. אני בא ומוסר את זה לאחראי איתנו, זה יוסק, יוסל, יוסל, הוא היה ידוע אחר כך. בתור מה? אוי, הבר, לא הברמן, הוא עשה הרבה פעולות בחוץ לארץ, של הפליאם, עם המעפילים. עם המעפילים. כן, והבן שלו נהרג, ואחר כך גם הוא נהרג בארץ, וזה משהו. נהרג או מת, אני כבר באמת לא זוכר, אבל אחד ידוע מהפעילים של הפליאם. יוסקה. זה הורג אותי שאני רואה את הפנים שלו. הוא היה המפקד של הצריף שלנו, אמר, לפי ההוראות שלנו, אסור לנו להשתתף בשריפת הצריף. אז ויתרתם על זה. ואני התגרתי איתם, קיבלת פקודה. ובאמת שרפו, חברי ההגנה שרפו את הצריף שלהם גם כן. Mm-hmm. הייתה שריפה, אבל הם, יש להם מקבי אש ותקף באו עם מקלות. אז הם הצליחו לשרוף שני צריפים, הם היו בשישה צריפים או שבעה. אבל את היתר באו מקבי אש ותקף קיבלו את האש. כמה זמן היית בלטרון? בלטרון הייתי חודשיים וחצי. חודשיים וחצי. וביום מן הימים, קראו לי ואמרו לי, ואז אני נוסע הביתה. שוחררת בלי ערבות, בלי שום הגבלות. כן. עשיתי את הימים שלי, ושלא יכלו להאשים אותי בשום דבר, אלא בתעודה מזויפת. אבל בספר שלי, בתיק שלי, במשטרה, שמו לי עוד חותמת אחת. החזיקו אותי, החזיקו, וכנראה גם הגנה, טיפלה, זה פה, שם, שיוציא אותי. ואני יצאתי, ואחרי יצאו גם החבר'ה האלו. חבר'ה האלו של הנוטרים. של הפליאם. של הפליאם. או שעשו להם איזה טריק, שאמרו שלא דחו את זה, ואחר כך באו אחרי שתי לילות, ובאמצע, אני לא זוכר. אני לא מכיר את הפרשה, אז אני לא אוכל לתקן אותה ממילא. לא מכיר. לא זוכר בדיוק. אבל אתה מדבר על התקופה שהעבירו את הקבוצה הראשונה לגלות בקניה. קניה, כן. זה היה למעשה... מודקה ציפורי וכל החבר'ה. כן, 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 כן. רגע. את מי מהחבר'ה... אמרת שהיו שם קבוצה של בלטרון, היו קבוצה של אנשי הגנה שנעצרו. שונים שאני שם הכרתי אותם. כן, שבטח נעצרו בענייני רכש והברחה, תולים וכל הדברים האלה. אתה הכרת גם מאנשי המחתרות האחרות שם בתקופה שהיית שם? לא הכרת. הכרתי אותם אחר כך בצהל. ברור. מודקה ציפורי. כן. ומוישה בריל, אני לא יודע אם היה שם גם כן. עכשיו, אתה נמצא בלטרון במשך חודשיים? אני בלטרון? כן. חודשיים וחצי. חודשיים וחצי. אתה משתחרר מלטרון, לאן אתה הולך? הביתה. פה הסיפור. או. בתל אביב עוצר. בארץ בכלל. וזה היה... עוצר, והעוצר משעה שש או משהו כזה בערב, ואני תופס את האוטובוס, אני יצאתי וחיפשתי טרמפ לתל אביב, מלטרון, ומתל אביב לחדרה. והנה אני תופס את האוטובוס האחרון שיוצא לפני העוצר. והאוטובוס הזה, אני לא זוכר מה, מי, וזה בדרך, ואני רואה שהשעה שש, ואני מפחד, חסר לי עכשיו שיחזירו אותי ללטרון, ואני מבקש את הנהג מתחנן, בביר קטאטה, תוריד אותי, איפה שהאקליפטוסים. משם אני אחתוך,
דרך החולות, ואני אלך לי בלילה, אבל שלא יתפס... מפני שוודאי שהאוטובוס יגיע על יד המשטרה בחדרה, יגידו לו, אדוני, 6:10, ואז יחזיקו אותנו כל הלילה, ואני יודע מה, ואז אני עוד פעם, אולי מתחרטו בכלל שהם שחררו אותי. אמרתי, מה שבטוח, בטוח. והוא מוריד אותי, ואני לוקח כיוון איפה שהיום, שם גבעת אולגה וכל זה, מהצד השני, כן. מושב מחמורת. וכן, ואני הולך לשדות ים. ב-4 בבוקר או ב-3 בבוקר, אני בא ודופק לאשתי בדלת, והיא גרה אז לבד. זה סיפור גם כן שאני בניתי וילה במשך כמה חודשים, ושהייתי, חזרתי מלטרון. לא, זה עכשיו. כשאני בא, וזו הפתעה שאני מגיע, אני מערבב את זה עם... אני מערבב את זה עם שחרור נוסף מלטרון. אוקיי. מרפיח. רפיח, אז זה בשבת השחורה. רפיח זה השבת כן, השחורה. כן, כן, זה שפעם שנייה. אז בוא תנסה לחזור... אבל אני פה... מגיע, לא, אבל כל הזה שהיה, שלא להתפוס... ואז אני חוזר לשדות ים, ואני מגיע הביתה, ואני, נותנים לי, איך אומרים, כמה שבועות אחרי שישבתי, אני בחופש, משאני כבר לא בתפקיד שם בחדרה וזה. ואז לקח איזה חודש ימים, ובאה השבת השחורה. אנחנו מדברים, סליחה רגע, יש פה איזה פער שפה נראה לי שאתה עשית משהו ואתה שכח. כי המאורעות בגבעת חיים היו בסוף 45. והשבת השחורה הייתה ביוני 46, ואנחנו בעיצומה של תנועת המרי. אז משהו אתה היית בטח שותף לפעולות, אולי לא לליל הגשרים אולי, שהיה בתקופה הזו, אבל אולי היית שותף לדברים אחרים, לנושאים אחרים. מה, לפני השבת השחורה. השבת השחורה הייתה ביוני, סוף יוני. אז זה לקח יותר זמן. אוקיי. אז... אבל בכל אופן, אני... חזרתי כן. הביתה, ומשם אני כנראה חזרתי... אז אם ככה, זה באיזה שנה? אנחנו מדברים כך. פיצוץ גבעת, אבל זה היה אחרי גבעת אולגה וגבעת חיים. נכון. זה היה בסוף 45 או אולי תחילת 46, אתה זוכר? תנועת המרי. תנועת המרי הייתה מנובמבר 45 ועד יוני 46. עכשיו, שבת השחורה הייתה ביוני, 29 ביוני 46, ושם נעצרת פעם שנייה. שם אני נעצרתי פעם שנייה. מה שאני שואל רק... כמה זמן זה בין זה לזה? כמה חודשים, חודשים ספורים. כמה חודשים הייתי בקיסריה. בקיסריה. לא השתתפת בשום דבר שהיה קשור בתנועת המרי, לא בליל הגשרים, לא בשום דבר לא היית. בסדר. אני הסתפקתי רק... בזה. כן, בסדר. אני רק רציתי להיות בטוח שאנחנו לא מפספסים אני חושב משהו. עוד דבר. בבקשה. מי שהיה... המאז של שדות ים, אותו יונס, כמעט היה לי על השפתיים להגיד את השם המשפחה. משפחה ידועה מכפר חסידים. שלושה אחים, שניים היו בשדות ים, אחד עזב, אבל, ואחד היה בגינוסר. זה מראה לך רק איך כל ה... כאשר כולם היו במשהו. והוא נשלח בשליחות סודית של ההגנה לעיראק. למה הוא היה דובר ערבית טובה. והוא היה שם בקהילה היהודית שכבר התארגנה, והוא עסק בשליחת אנשים בהברחה שהפלמח הביא דרך סוריה והאנשי... סולל בונה, עם ה... שעבדו בביצורים. גם מנשקי הראל היה שותף להברחות עליו. כן, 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 כן. אז
ואז שמו אותי, בהזדמנות זאת שאני שמה, אז אני החלפתי אותו לכמה זמן הייתי אחראי על הביטחון בקיבוץ. בקיבוץ, אוקיי. אז זה נותן לי כן. הסבר מה עשית בתקופה כן. של עד השבת השחורה. כן. עכשיו, משם, מהקיבוץ, עוד לא הספקתי לקחת נשימה. פאף. באו, ואז אני הייתי מוכר גם להתנהג, ידעתי שאני מסומן. ושבאו, אז אני, ואני הייתי מאוד דבר פחדתי, שהם באו לחפש. ואני הייתי מעורב עם מסליקים. ועסקתי גם בעניין הזה של... הגיע אלינו התראה מהשי, שידעו שהם הולכים לחסות חיפוש בכזאת ים. ואני זוכר שלילה קודם, אני עם אנשי הפליאם, אני בכלל הייתי מעורב עם אנשי הפליאם, עם יוחאי בן נון. סיפרתי על הפרדות שהייתי מוביל לו את הסירות, על הטורפדות שהוא היה עושה ניסיונות. כן. ובבוקר העגלון לא היה מבין למה הפרדות מזיעות רטובות. זה בתקופה הזאת בין לבין. ברור. אז... עכשיו... מה עשית כשקיבלת התראה? כן, אז אנחנו סילקנו כמה דברים, לאן? נפל מטוס בריטי. במהלך מלחמת העולם, קונסטליישן כזה גדול, של מוביל מסעות בריטי, נפל בחולות קיסריה. בינינו, בין מה שהיום נקרא... מועדון היה גולף שמה. והוא שכב על החולות כל הזמן. וידענו שהם באים עם מכשירי גישוש. המכשיר הזה לא רגיש לאלומיניום, אבל הגלגלים שיורדים, המתקן הזה, כל המתקן, הוא ברזל פלדה, שהוא מקבל את המכה הזה, והוא שייך לחלק הנוקשה של פלדה. באותו לילה קודם חפרנו בין שני הגלגלים בחולות שהם היו, ודחפנו חביות, ובאופן הכי זמני עטפנו לאותו לילה, גם של הפליאם חלק ושל שדות ים, והכנסנו את זה, והם הפכו את הרצפות והזה, ולא מצאו שום דבר. הבנתי. אבל אתה נעצרת. בבקשה? אתה נעצרת. עצרו אותך. לא אותי, את כל הגברים. כל הגברים. כל הגברים משדות ים. ואחד, שהיה יוסקה בן חורין, היה עובד ברפת, והיה נוסע עם כדי החלב לחדרה בבוקר עם הכרכרה להביא אותם לתנובה. לא היה בבוקר, ושבחדרה ידעו כבר שפה יש, אז לא נתנו לו לחזור, אמרו לו חכה, והוא נשאר הגבר היחידי בין כל הנשים. והוא היה לו הובי, היות והוא היה גומר את החליבה מוקדם, וההורים שלו גרו בתל אביב, אז הוא היה אחרי חליבה נוסע לתל אביב לראות סרט, תמיד. אז הוא בזה, אמרו לו שם הזה, אז הוא נסע לתל אביב בינתיים. השאיר את זה בהחלקה של תנובה שם, את הפרד עם הזה, קשר אותו ונסע לתל אביב. ולכן הוא נשאר הגבר היחידי. והוא היה עוזר לאשתי, ללכת עם התינוקות, שתי האלו, ולקח חסות עליה עד שאני חזרתי. כמה זמן היית במעצר ברפיח, החבר'ה מהקיבוץ? האחרון מכל 2000 ומשהו, אסירי ההגנה, נשמה הייתה הפקודה. החיילים, הקלניות וכל אלו שבאו לכל הקיבוצים שידעו שיש בהם מחלקות פלמ"ח, הם רצו דבר אחד, הכריזו עוצר, והיו קיבוצים שגם עשו חיפוש, אבל בפעם הראשונה הם באו זיהוי. וכל אחד הם רצו שיגיד את תעודת הזהות שלו ואת השם שלו, מספר,
ואז הם רואים לפי תעודות הזהות מי היישוב ומי הוא החבר'ה של הפלמ"ח. וככה הם רצו לאסוף את הפלמ"חניקים. והפקודה של ההגנה הייתה לא להחביא את התעודות, וחלק גם השמידו את התעודות הזהות, אתה יודע, מרי. אבל החביאו אותם ולא זה, והתשובה הייתה, אני יהודי מארץ ישראל. זה הכל. ולא יותר. וחבר'ה בשדות ים, ודאי שיגידו ככה. יהודי מארץ ישראל, עם הביונט מאחור, בגב, ולרגלי הטנטור הזה, בחולות שם שמו טייל, והכניסו אותנו, כל אחד הולך בתחת או בגב, הכידון שלו הזה. אלא מה, שאתה יודע, בקלות אפשר גם להכניס את הכידון לתוך זה. אז אחר כך התברר לנו, אנחנו לא ראינו לו מה הוא הולך מאחור, אבל מהצד. הם הלכו עם הנרתיק של הביונט. אתה מבין? אבל עם זה הם דחפו אותנו. ואתה הרגשת במה... זאת אומרת, לא היה חוכמות לזה, ואני ודאי ידעתי שאני פה לא יכול להיות גיבור. אז כמה גברים היו בקיבוץ שנעצרו מהקיבוץ? כל הגברים. כמה? זה עשרות? אני לא זוכר להגיד לך כמה היינו שם, איזה 40 איש אני חושב. אבל לא נשאר אף גבר. ברור. רק זה עם הרפת. כמה זמן הייתם בערך עצורים בסוף ברפיה? בלטרון. ושם פגשתי את יצחק רבין עם הרגל השבורה. ברפיח אנחנו... ברפיח. כן. אבל לקחו אותנו מהקיבוץ לאטלית, מאטלית לרפיח. איך, אבל... איך הגעתם מסעיות? מסעיות. לא רכבת. ונסענו ולא הבנו לאן אנחנו נוסעים. אתה יודע, רפיח זה היה אקוולט. ושם הכניסו, כולנו השתמשו במחנות העצורים, הקימו אחרי הניצחונות של מונטגומרי, היו המון שבועים איטלקים. המון. הקימו את המחנות ברפיח, והם היו בנויים בלוקים, כל בלוק ל-120 איש. וזה התחלק פחות או יותר, אז היו בלוקים גם של אנשים מהאצ"ל והלח"י שם, חלק. והיו בלוקים, והם, כדי לא להתעסק איתנו יותר מדי, הם אמרו, כל אחד שיבנס נציג, סופרוויזר. והסופרוויזר של כולם, הם מינו את יצחק רבין. אמרו שהם ידעו מי הוא ומה הוא. והוא נהיה סופרוויזר של הסופרוויזרים, של כל הבלוקים. ושהוא ראה אותי, אז הוא ידע שאם יש לו עסק, אז הוא אמר לי, אתה מעכשיו הסליקר שלי, וכל הקשר אצלי הם יחפשו, אתה נהיה הטבח, והסוכנות תשלח ודאי כל מיני עזרה, אוכל וכל זה, אתה תקבל ממני איפה יהיה הדואר והקשר. ואז אני לקחתי, ואני זוכר, היה לנו דוד כזה עם סולר למטה, שאתה מדליק אותו, וזה אוכל ל-120 איש. וכל חברי שדות ים היו איתי, וגם מעין חרוד ותל יוסף. אנחנו לא היינו 120 שדות ים. היינו איזה 40, ומחרוד ותל יוסף היו גם כן איזה, עוד איזה, אני לא זוכר כמה, אבל אנחנו היינו באותו בלוק. היה שם תרשיש, הידוע, כותב טור כל יום בזה, והיה שם אחד מהגדולים מקיבוץ אפיקים, מהמפייניקים, הפייניקים הגדולים? ברח לי השם שלו, אני זכר, אבל לא חשוב עכשיו. אבל הוא היה מהפייניקים הידועים בוועד הפועל וכל זה, מאפיקים.
ותרשי, וזה אחדות עבודה, מעיתון למרחב, בקיצור. אני לא יודע אם היה למרחב כבר, אז אני חושב שכן. אחדות העבודה. והנה, אחרי כמה זמן, רואים שלא משחררים אותנו. והמשקים, בחלק מהמשקים זה היה... שדות ים לא היה משק יותר מדי גדול. והבחורות יכלו להחליף גם בחלק מהדברים. ובית, מתל אביב, עשו גיוס. אז תל אביבים, מה אפשר לגייס? בנאים, מסורל בונה, מפה, משם, שלחו עזרה. ואז בהזדמנות זאת בנו בקיסריה כמה בתים. אבל במשקים זה היה ברוך, מפני שכל החקלאים וכל זה ישבו ברפיח. היו שם 4,000 איש, אני חושב. ויצחק רבין, הסופרוויזר, הם לא יצחים הרבה, בתיק כתוב שהוא סגן מפקד הפלמ"ח. אז שמו אותו שיהיה סופרוויזר. בכלל, הם לא רצו יותר מדי, האנגלים שם לא היו הקלניות או זה, והם רצו שקט. כמו בכל מחנה שבועים, ורצו לתת לנו את העצמאות הכי גדולה בתוך, אבל שנהיה ילדים טובים, ואז אין להם צרות, אין להם כאב ראש. ואז יצחק אמר לי, אתה סופרוויזר בבלוק שלך. לא, שם אחד מהקיבוצים דווקא עם חרוד או זה, אני כבר לא זוכר את מי. אבל אתה תהיה הטבח. למה? אתה תקבל מדי הספקה, ופה ושם, ואתה תהיה הסליקר שלי. איפה? בזמן שהוא עשה לנו אספה של כל הזה, הסופרוויזר וזה, אמרו לי, אתה, יצחק, אמר שאתה תהיה הטבח. אני טבח. ואז מביאים לי רשל, עוד לא את הספקה מהזה, היה רק, היה יותר מאוחר. אני מקבל פח מלא עם אורז, אני מקבל קופסאות של בולבף, כל זה, בשר, שימורים הכל. מנות של הצבא. ואני חושב, מה אני עושה? אני לא יודע לבשל, והייתי אומר ככה, איך אמא שלי הייתה מבשלת? אז אני ואמא ואבא והסבתא, ארבעה. פה יש לי 120 איש, כפול 30. וככה התחלתי לרקוח בכל בדודה אחד. ואנשים לקיקו את הידיים. עד שאחרי שבוע התחילה לזרום הספקה, ואז לא היו עוד הבוקסות האלו של הפלסטיק ממאגן מיכל. אז היו הבוקסות של תנובה של קטיף בפרדסים, שזה מלוחות עץ עם... שני סרטי פלדה כאלו, כן. שמחזיקים את המקומות שאפשר לזה, והדפנות האלו של השניים שהם מסמרים, החזיק את הלוחות ואת הקרקעית, היו אבים יותר. ועליהם, למעלה היה יותר רחב קצת לוח כזה, שאתה יכולת בככה להרים את הבוקסה של האשכוליות, של הת... כן. זה בפרדסים היה מכאן משמע של הפירות. ובבוקסות שלי היה איזה סימן עם איקס שאתה יכול להוריד את הסרט ולהוריד את הפס הזה, ובתוך הזה עם מקדחה הם היו עושים חלל, ובתוך זה היה דואר, מגיע דואר על נייר כמעט כמו סיגרות, דק, שקוף, דק, חלק חלק הסודי, לא היה כתוב כלום. שהיו מכניסים למשהו, אני לא יודע, אצל יצחק היה, או עדים או משהו, אני לא יודע מה, אז היה נראה הכתב. כתב בסתר, אבל היו המון מכתבים לאנשים, מהמשפחות שלהם, דרישות שלום וזה, על פתקים שיכול להיכנס ב... אבל זה היה מגיע כמעט פעמיים בשבוע. אז היה דואר, לא, חזור, ובארגז זה היו מכניסים גם חזרה.
זה עבר דרכי כטבח. והנה, אני, יצחק מודיע לי שצריך להגיע משלוח, מה שתכננו את השחרור של יצחק עם עוד מישהו. ושהוא היה דמות שצריכים היו אותו, והוא היה עם גבס על הרגל. אז איך צריכים גם, אם הוא עובר את הגדר, שחוליות באות מבחוץ של הפלמ"ח, ואז הודיע לי, תשים לב, יגיע לך פח עם ריבה. והגיע פח עם ריבה, עם קרקעית כפולה, ולמטה, בקרקעית הכפולה, הייתי צריך להפוך את הפח הריבה, לא לפתוח את המכסה, ויכולתי לפתוח, היה מספרי טייל, אבל שהידיות מתקפלות, אקדח פיבי, עם שתי מחסניות ושני רימונים. כל זה היה בשכבה הזאת הכפולה למטה. והפח עם הריבה לא שקל יותר מכל פח ריבה. ומבחוץ לא יכולת לראות כלום, שהדביקו על זה את הניירות. כאילו אמיתי. כן, של פח ריבה, גבעת חיים, אתה יודע. אז... וזה היה אצלי, והנה, יצחק מודיע לי, תשמור. בעוד יומיים אני צריך את החומר. אחרי יום מודיע לי, לא צריך. איפה הסתרת את זה? מה? איפה הצפנת את זה? היה לי מטבח שלם שם, זה מתחת, זה מאחור. טוב. אף אחד לא חיפש שם אותנו. אוקיי. אני אפילו, אני חושב שהחזקתי את זה באיזה פח של האורז שלהם. העיקר זה היה. והנה, יצחק מודיע לי, הכל לתוכנית בטלה, ואחרי יומיים הוא יצא, משחררים אותו. ואז הוא יצא ואני נשארתי עם הפח הזה. וחיכיתי, אולי אני אשתמש בזה, אולי מישהו אחר, אולי... אבל זה היה. הוא לא הפריע לי ולא הפריע לאף אחד. ולאט לאט התחילו לשחרר. ואתם הייתם אבל אחרונים, אמרת. אני אחד ויחיד. אני והאצל והלכי. אני פה... למה? כן. למה היה לי תיק יפה מה-CID מקודם. אני כבר הייתי בתיק. ולא שחררו אותי. עד שיום אחד בא סרט של משטרה, לא של החיילים. החיילים בכלל היו חברים שלנו. מהמשטרה בא ושאלתי את איסקה קרמר, הייתי עוד קרמר אז, איססחר, איסקה, זה מה היה הכל ידוע. אתה הולך עם משקפיים לפעמים. המשקפיים מהתעודה היא הכל רשות לו. תארוז את החפצים שלך, בשעה 4 יבוא טנדר לקחת אותך, אתה נוסע הביתה. מה עושים? יש לי... הבגדים שלי לא היו מי יודע מה. בתיק. מה עושים מסליק? עברתי מיד דרך הגדר, פתק, יעבירו לסופרוויזר של האצל, והלחם ישבו באותו בלוק, אבל היה על ידינו עוד אחד של ה... הגנה? הגנה, או מי, אני כבר לא זוכר. העבירו לשם, ואמרתי להם, תשלחו מישהו עם ארגז בשביל לקחת תפוחי אדמה אתלנו גם כן. אני שולח לכם מתנה, אני יוצא מחר. ועברתי להם את האקדח עם הרימונים, עם הזה. כמו שאני יצאתי, מודיעים לי הביתה, לחדרה, אתה מוזמן למשפט אצל יצחק שדה. מה העניין? כן, שבאתי זה, תקף הייתה שאלה, מה עשית עם הזה?
והיה, אתה יודע, היו מכרעות כאלו שם יש, בזה, קרוסלות, קראו לזה. כן. אז שאלתי, מה רציתם שאני אעשה, שאני אזרוק את זה, זה מה שיכולתי לעשות, אני לא יכול לקחת את זה איתי הביתה. על אוטו של משטרה יש גבול. ואני החלטתי, הייתה תנועת מרי וזה, וגם בלי תנועת מרי. אנחנו לא השתמשנו בזה, אולי הם השתמשו בזה. חכה. אז הודיעו לי, יש לך משפט אצל יצחק שדה. אחרי שבוע הכניסו אותי ליצחק שדה, שמאל ימין, שמאל ימין. אז הוא עושה ככה למי שהכניס אותי, זה זקיף, אני יודע. הוא היה לו אז מפקד תנועת המרי וכל זה. שב, אחרי שהוא יצא. מה עשית עם זה? אמרתי לו. אז הוא עושה לו עוד פרצוף רציני, ואומר לי, למה? אמרתי לו, מה יכולתי לעשות עם זה? להביא את זה חזרה? לא יכולתי. החלטתי, כמו שנלחמנו יחד בתנועת המרי, ולא ידעתי שתנועת המרי כבר... אז גם העברתי להם. אז הוא אומר לי, תקום, ואז אני חושב, מי יודע מה הוא יגיד לי. אז הוא אומר לי, כל הכבוד, גם אני במקומך לא הייתי עושה אחרת. וקורא לה הוא, והוא אומר לי, ועושה לו ככה, אז הוא אומר לי, אחור רפנה, שמאל ימין, שמאל ימין, ויצאתי. זה יצחק שדה. איך אמר לנו, הוא לא היה נועם גדול, אבל הוא קבע כמה אמרות, ומי עשה את הרובה, הרובה האנגלי, עשה אותו האנגלי, הרובה הצרפתי, הרוסי, את הרוסי, מי עשה את הרובה העברי, כשיש לנו את הבריגדה וזה באירופה. אתה היית בפגישה הזו? המון? אתה היית בפגישה הזו? מה? אתה היית בפגישה הזו? לא, אבל זה היה בכל הפעם. לא, אבל אני הייתי בפגישה אחרת. איזה? והפגישה הזאת הביאה אותי להיות אצל בן גוריון, שהלך אל אבא, אמר לאבא שלי, אתה לא מפייניק, נאמן שלי. איך גידלת פרא אדם כזה? מדוע? לקראת... פירוק הפלמ"ח, חטיבות, מפקדת הפלמ"ח קודם כל. שהיום אני... הוא אסף אותנו בהפוגה כבר. בהפוגה, עוד לא גמרנו את המלחמה. אבל הוא כבר הכין אותנו. אז הוא אמר לנו, אין בצהל כמה צבאות. מפקדת הפלמ"ח תפורק. אז התחילו, והוא אסף את כל הקצינים מדרגת מ"פ ומעלה, ואני כבר הייתי מגד. ואני ישבתי בספסלים האחוריים, אני לא... ישבתי מאחור. ואנחנו בשלבים, אין צהל צבאות שונים. יש צבא אחד. למדינה. אז אחד אמר, למה? אבל אנחנו זה, ואחר אמר זה, ו... אז הוא ככה בכעס אמר, וישבו הוא ושרת. תסמכו עלינו שאנחנו יודעים מה אנחנו מחליטים. יודעים מתי אנחנו מחליטים? יש שאלות, אתה יודע שהוא ככה, יש שאלות. אז אני מרים את היד, אז הוא עושה לי ככה, תקום לדבר. אז אני אומר לו, אני, כולנו סומכים, אבל אילו היינו סומכים ששרת בא לאשדות יעקב, למחלקת הפלמ"ח, להציע להם שעכשיו מוכרחים להתגייס לבריגדה ולשאת את הדגל העברי נגד הנאצים, והלכו חלק מהחבר'ה, ולו היו הולכים כולם והיו סומכים על הפניות שלכם, על ההחלטות שלכם, מה היה קורה פה? בהמשך, מי לחם
ב-47 את שלושת החודשים הראשונים, עד שגייסו את מה שנשאר מההגנה. שלושה חודשים היה רק פלמח. הראשונים. היה חיש גם כן קצת, היה חיש. כן, אבל זה עוד לא היה מאורגן. נכון. זה היה לנייר בחטיבות. מה שהיה מגויס, גם ההכשרות לא היו כל כך, אבל היה לה... ההתחלה, זה גם היה ייעוד. זה היה חלק המגויס של ההגנה. אבל אנחנו פה מקדים. כן, רגע, לא חשוב, אבל בעניין הזה, קמתי ואמרתי, אתה חושב שהוא ענה לי? שב! אבל נתן לי לגמור. ואחר כך אבא סיפר לי שהוא קרא לאבא, איך אתה גידלת פרא אדם כזה? חצוף כזה. זה חלק אחד. לימים, אחרי שנים, מיכה פרי ואני, עם דני קרוון, הקמנו את חטיבת, אני לא עברתי לחטיבת הנגב. אנדרטת חטיבת. הקמנו את האנדרטה לזכר לוחמי חטיבת הנגב, ועל יד זה זכרנו את הקומנדו הצרפתי שהיה תחת פקודתי, לא, מנהלית, לא בלילה ההוא, ואני הלכתי להציל אותו, אני אישית. והנה הוא כבר, כבר לא בזה, והוא בשדה בוקר. ומה שמוע הוא מהלכי. יהושע כהן. הולך איתו כל בוקר. והנה אחרי שנים של האנדרטה שם, והתחיל להיות מקום לנרקומנים וכל זה, ורצינו שהזקן גם כן יתערב בזה, רצינו לגייס כל האנשים שראש עיריית באר שבע יבין שצריך גם כן להשגיח על המקום. דאגו לזה שיביאו את בן גוריון לביקור שם, באנדרטה הזאת. והוא כבר היה קצת, זה היה בשנים המאוחרות. וקוראים לי, אני כבר לא זוכר איפה הייתי, בצבא. או לא, כבר הייתי בשדות ים, אחרי הצבא. זה בשנים האחרונות לפני שהוא נפטר. והוא הולך ושם קצת עלייה, והוא קצת קשה לו וזה, אבל הוא לא מדבר. ויהושע הולך על ידו, ויהושע ואני ומיכה הולכים אחריו. הוא תמיד, אתה יודע, ככה היה להראות שהוא בכושר. ונושם, ואנחנו רוצים להתקדם על ידו, יהושע אומר, תנו לו להיות המוביל. אחרת הוא הרגיש לא טוב. זה ממש רגע דרמטי, משהו כל הזמן, מרגע שהוא הגיע, לא אומר שלום, לא אומר זה, ויהושע אומר לו, הנה אלו מיכה פרי ועסקה שדמי, עסקה קרמר, לא, כבר אז היה שדמי. והוא הולך, ואני חשבתי שקשה לו בעלייה, הוא לא מהר כלום. והוא הולך והוא שקוע, ואני רואה שיהושע מסביר לו מה הוא הולך לראות פה. הוא לא אומר כשום דבר, ואני שם לב, אז חשבתי, אז כן, כבר קצת זה, יהושע אומר לו, ואני רואה שהוא חושב כל הזמן, הוא שקוע במשהו. ופתאום, את לו בכלל התנועות והדיבור גם, פתאומי כזה, הוא מסתובב אליי ועושה לי ככה. אתה היית בנען? הוא הלך, אני הזכרתי לו משהו, והוא כל הזמן הלך כנראה, מי זה הפרצוף הזה? ככה אני חושב. גם הכל, גם הכל שלך. הוא הלך ושקוע, ופתאום זה בא לו, אז הוא הסתובב, ועשה לי בתנועות האלו שלו, ככה אני זוכר. אתה היית בנען. אתה הבן של נחום קרמר, שדמי. אני אומר לו, מודה באשמה. אז הוא נתן חיוך. והלאה הלכנו כבר ודיברנו, אבל כל העלייה הזאת הקטנה, הוא עלה וחשב מי זה הפרצוף הזה, הוא מזכיר למשהו כנראה. וזה אחרי שנים, שנים. אז יש דברים שנחרטים, וזה נחרט לו מדוע, לא היה לו מה לענות לי. לא היה לו מה לענות לי. עכשיו, אנחנו, אתה בלטרון, היה לך ברור אצל יצחק שדה אחרי השחרור? לא, זה אחרי רפיח. אחרי רפיח. אבל היה לי ברפיח עוד דברים. בבקשה. לפני שהתחילו לשחרר, התחילו לשחרר אחרי יצחק רבין. והנה, אנחנו, אצלנו יושבים כל המנהיגות,
גם של מפאי וגם של אחדות העבודה, איתנו עם אנשי שדות ים. הם כולם שוכבים עם העכברים על הרצפה, על מה נתנו לנו? אלונקות. אלונקות, לא מיטות. ושמיכות. וכל אחד קיפל את השמיכה, מפני שלא היה קר בחורף שם, זה רפיח. ואנחנו, שם התרוצצו חולדות וזה, אנשי שדות ים, אנשי חבלים וזה, היו חבלים שם, אני לא זוכר מאיפה השגנו אותם. אנחנו תלינו את עצמנו לגגות, בכל צריף כזה גדול, היה קונסטרוקציה שהחזיקה את הגג. תלינו את עצמנו על את האלונקות למעלה, ואנחנו ישנו בגובה של מטר מהרצפה, היינו קופסים ככה לאלונקה וישנים, קצת זה מתנדנד בהתחלה ונרדמים, אבל לא היה לנו חולדות. והם כל הלילה גם לא ישנים, החולדה נכנסת, זה לא נעים. אז קראו לנו אנשי, לא שדות ים, אנשי האלונקות התלויות. והנה הם מתחילים לדבר, מה, לא משחררים, חודש, ועוד לא משחררים. ואף אחד לא אומר כלום, אוכל ויחס, הכל בסדר, אבל לא משחררים. תשמעו, וכל מה שרוצים מאיתנו זה דבר אחד. תזדהו. מי שיזדהה ילך הביתה. והפקודה לא להזדהות. שבינינו היו גם אנשי פלמח. הקיצר, הם אומרים, אנחנו שומעים שהם מדברים, תרשיש, וזהו מאפיקים. אתה יודע, אחדות העבודה, מפאי, את הבנקים, אבל פה הם מדברים, צריך לגמור עם החבר'ה האלו. מה זה פלמח? אז יאסרו 10 חברי פלמח. נשאר הרבה פלמחניקים לא היו שם. אבל כאן היה אמביציה, פרינציפ, ובית, את יצחק רבין הם ידעו מזה, והם ודאי ידעו על עוד אחדים. אבל הם רצו לשבור את העניין הזה שאין הזדהות. אז הם אמרו, בשביל 10 הפלמחניקים, ואנחנו שומעים את זה, לא, אני לא, אבל באו לספר לנו אלו שעל ידם, עם האלונקות על ידם. בלילה הם משוחחים עם החולדות ביניהם. ופתאום יש קואליציה בין תרשיש אחדות העבודה, שכותב מאמרים יפים במרחב, ובין אריה נהיר, בהיר. טונקל, אריה בהיר, כן. הנה, אתה רואה? סוף סוף זה בא לי. צריך להפסיק עם העניין הזה. אנחנו הורסים משקים, נהרסים המשקים. המשקים הסיקו אותם. הסיקו אותם זה שהם שוכבים פה כמו נבלות, והחולדות וזה, ובשביל 10 פלמחניקים, אבל כל דבר לא עושים בשביל האידאה, בשביל המשקים ובשביל זה. צריך לגמור עם העניין הזה. באים, מספרים את זה, ואנחנו, את כל החבר'ה, אומרים, אתה שמעת, אז באו עוד 3, שמענו שהם מדברים שצריך זה, למחרת בלילה. אני עם עוד 7 חבר'ה, עלינו על 2 היהודים האלו, שעשו את הקואליציה, כיסינו אותם עם הסמיכות שלנו, חוותנו בהם מכות, אבל ממש, ורק אמרו דבר אחד, לכו תזדהו. שמעת על זה? מישהו סיפר על זה? הם לא יכלו לדבר, הם התביישו. זה שדות ים, והיה לנו שם בכל המחנה שם. קודם כל היינו אוכלים טוב, משהיה טבח טוב, ובטח, כל ההספקה מהסוכנות עברה אצלנו, אז הורדנו מעשר, וחיינו טוב. אבל היינו גם, מפני שאנחנו והפליאם היינו ככה, גם היינו יותר קשורים. אתה יודע, במשק זה, בידיעה זה בסדר, אבל הם תמיד היו יותר בצד. שדות ים והפליאם
אכלו טחינה וחול יחד. הרבה זמן. אז זה הרתיח לנו את הדם. כולנו, בשביל מה אנחנו יושבים? בגלל זה שלא להזדהות. פתאום כבר נגמר לכם הכוח. תביט, הדבר הזה היה, אף אחד לא דיבר על זה, אף אחד לא כתב על זה, אף אחד לא הזדהה. בסוף שוחרר. מעשה שהיה. כן. שבעה חבר'ה עשינו את העבודה. לפי חשבוני, אתה שוחררת לקראת ראש השנה של, בוא נגיד, 1946. אם השבת השחורה הייתה ב-29 ביוני, היית חודשיים וחצי, זה יולי, אוגוסט, בוא נגיד ספטמבר, לקראת ראש השנה אתה שוחררת, פחות או יותר. אני לא... לא חשוב. תזכיר לי מה... תתן לי איזה אירוע. אני אירועים זוכר, אבל תאריכים אני... לא, אני פשוט אומר, אתה חוזר לקיבוץ. חוזר לקיבוץ. מרפיח. מרפיח. ומה התפקיד שאתה עכשיו ממשיך אותו? אתה... כבר אין תנועת המרי. כבר אין תנועת המרי. אחרי... רפיח, אין תנועת המרי. היה בעיה עם אלון המלך דוד. כן, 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 עם יותר מזה. כן. אחרי זה, אלון לתנועת המרי... אחרי מלון המלך דוד, החבר'ה הקלניות ואחרים למדו מאיתנו, עשו לפעולת תגמול ברחוב יהודה הלוי, את הפיצוץ הגדול, בירושלים. לא, לא, אתה מבלבל. מה, ברחוב בן יהודה זה היה כבר ב-48, לא, זה לא היה אז. לא, לא, מתי עשו אחרי מלון המלך דוד? לא. אחרי מלון המלך דוד התפרקה... תנועת המרי. תנועת המרי, נכון, כתנועה. נכון. הבריטים עשו את זה אחרי מלון סמירמיס. אחרי סמירמיס בירושלים. לא אחרי מלון המלך דוד. זה שנתיים אחר כך. זה שנתיים אחר כך? כן, כן. בוא נעשה סדר רגע. רגע אחד. בסדר. חכה. בסדר. מתי ירו הקלניות באוטובוס בתל אביב ונהרגו כמה אנשים ברחוב אלנבי? אחרי פרשת הסרג'נטים. אחרי פרשת... שתלו את הסרג'נטים. כן, כן. מתי תלו את הסרג'נטים? תלו אותם בקיץ 47. שנה אחרי זה. שנה אחרי זה. זה היה אחרי פריצת כלא עכו ואחרי כל הדברים האלה. למה אני אומר לך את זה? כן. אבל זה לפני מדינה. נכון. חכה. נכון, אבל עדיין אנחנו... חכה, ואני אז עוד כבר בחדרה... אצל משה קרבל, חכה רגע, ומה קורה? שהסרג'נטים, תלו את הסרג'נטים, ואלו ירו בתל אביב, ואז אני עם פקר הוא נהרג אחר כך, ומדיין, גם כן נהרג, הבן של פקר מנהלל, הוא נהרג אחר כך. לא מכיר. בקיצור, אליהו אשל, כן. הוא היה נותר, מפקד הנותרים בכפר יהושע, אוקיי. מפקד הנותרים בנהלל פקר, ואיסקה שדמי מפה, אחרי העניין באוטובוס, באתי ואנחנו דיברנו בינינו, לא ייתכן שאחרי שיורים ברחוב בתל אביב, ההגנה לא עושה כלום. מה קורה פה? בואו נקים קומנדו מחתרת בתוך ההגנה. לא אצל ולא לחי. אנחנו נעשה חשבון איתם גם כן. יורים בתל אביב לאוטובוסים אזרחיים ושותקים. אנחנו רוצים להקים. מדברים בינינו, נפגשים בנהלל. ומה חושבים? מי הכי מתאים להיות, מי יהיה לנו לראש? משה דיין. הוא בבית עם העין הפגועה אחרי כל זה, והוא בהחלמה, הוא לא בתפקיד משהו. ואנחנו חושבים, הוא פעולות תגמול וזה, יהיה לנו לראש ולזה. שתיים בלילה דופקים בדלת, שלא ידעו שאנחנו באנו, ראינו, זה. מי הולך אליו במשלחת?
נהלל ופקר זה לא טוב, אולי פקר זה, אולי היחסים שלהם, אני לא זוכר מה שפקר אמר, תראות למה הוא לא רוצה ללכת. אני ואליהו אשר הולכים אליו, בלילה. פותח את הדלת, בשעה 2 בלילה, אנחנו אומרים לו, אותי הוא מכיר ואת אליהו הוא מכיר משהו שם עם הסרג'נט של הנוטרים. מה קרה, מה קרה? אומרים לו, אנחנו רוצים לדבר איתך. ואנחנו אומרים לו, הוא אומר, באמת זה דבר נוראי שאנחנו לא מגיבים וזה. אנחנו אומרים, אנחנו באים בעניין זה ואנחנו רוצים להקים איזשהו קומנדו או משהו, קבוצה לעשות פעולות תגמול בשם ההגנה, אבל מההגנה אנחנו לא מחכים שיתנו לנו פקודה. קודם כל אנחנו רוצים להתארגן לזה. ואנחנו באים אליך שתהיה אבא שלנו. אתה בתוך העניינים ואתה בצמרת הזה. וזה לא ככה תקף ישר, אתה יודע, זה, הוא אומר, כן, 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 אבל שאנחנו אומרים לא, ואנחנו רוצים שאתה תהיה, הוא אומר, זאת יכולה להיות הטעות הגדולה ביותר שלכם, שכל, אם העירייה הראשונה, שניתן, או הפעולה, או אמר העירייה הראשונה, לאן יבואו? אל הפר האדם, למשה דיין. לא כדאי לכם. אני לא יכול לעשות את זה. אבל אני מבין אתכם, ולו הייתי במקומכם, ולו הייתי חושב, אני מתפלא שרק אתם. זה מרתיח לי את הדם גם כן, אבל אתם לא באתם לכתובת הטובה. שתקף יבואו אליי. חכה, והלכנו. זה לקח בדיוק 3 ימים, ושלושתנו נקראנו לבירור, אצל מי? אצל יצחק שדה שוב פעם. הוא הלך ישר וסיפר כנראה לשי או לזה, יש חבר'ה ש... משה דיין, אתה יודע, משה דיין. בכל אופן עובדה שלקח 3 ימים, זה לא יכול היה להיות מאחד משלושתנו. עוד לא דיברנו עם יותר אנשים. אבל זה לקח 3 ימים או 4, אני לא יכול לזכור, אבל מיד אחרי זה, כשהתחלנו לחשוב את מי אנחנו יכולים עוד למצוא מישהו ככה, איך אומרים, שייתן לזה גב. מה שאני לא מבין, אותך ואת אשל, משה דיין ראה. כן. את השלישי, איך קראו לו? פקר. פקר הוא לא ראה. איך זה שזימנו גם אותו? אם אתם, או אתם בשיחה העליתם גם את השם של פקר? העלינו. כן. העליתם את השם שלו. בסדר. אז זה מסביר את, את העניין הזה. אמרנו, נפגשנו שלושתנו ואנחנו רוצים לעשות את זה. עכשיו, ברשותך, אני מעריך שהאירוע הזה היה איפשהו בקיץ 47. אני מעריך, לפי התיאור שלך. זה בכל אופן לפני... לפני מלחמת העצמאות, לפני. אבל מצד שני, אם אתה משתחרר, היית חודשיים וקצת בערך ברפיח, ברפיח, מספטמבר 46 ועד קיץ 47, אתה... מה אתה עושה? אני, פה יש לי איזשהו פער של משהו שאני מבקש שתנסה להיזכר מה עשית. כי זו תקופה ש... אני חושב שאז כבר הייתי במפקד הנפת, הטנדרים וכל הזה. הטנדרים, זאת אומרת כל התקופה הזו, כי אתה ציינת את הטנדרים וכל זה אחרי שחזרת מבית הערבה, אתה חזרת מבית הערבה, נולדו לך שתי בנות, כן. תאומות. מתי הם נולדו? אם הם היום בנות 61. 61, אז הם נולדו. 62. כן, אז זה בזמן הזה. זה בזמן הזה. אז זה מסביר לי את הכל. זה לפחות אני יודע. אז זה בסדר. אז זה מסביר לי את הכל, העניין הזה. עכשיו, אתה, שאלה לגבי בית הערבה שלא שאלתי. אתה בבית הערבה, למיטב ידיעתי, עד היום קבורים בבית הערבה 5 איש. בבית הערבה הישנה. קבור שם הבן של דוד קורן,
הבן הקטן, אבל קבור שם איש פלמח אחד. זה היה בזמנך שהוא נהרג בתאונת אימונים או משהו, בתאונת ירי? לא, בזמני לא הייתה שום לוויה. שום לוויה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נמצאים בקיץ 47. קיץ 47. אני לא שמה. אתה לא שמה, לא, אתה... אני אגיד לך מתי הגעתי לשם, יש לי, בחוסר הזיכרון שלי, יש לי כמה עוגנים. כן. הגיל שלי, כן. הגיל של אשתי, לידת הבנות, אוקיי. קורס, הגיוס שלי למשמר החופים, כן. וקורס מממים. אוקיי. ושאני זוכר שלקחו אותי, וקורס מממים היה ב-1944, לא זוכר את התאריך המדויק. בסדר. אבל קורסי הממים הם לא היו בחורף תמיד, אלא הם היו תמיד בקיץ, באביב או בסתיו. אבל לא בגשמים הגדולים. אז אני חוזר עכשיו לקיץ 47 כבר. קיץ 47, כשבנובמבר החלטת החלוקה. בקיץ 47... בוא אני אגיד לך מה קורה. בבקשה. ב-47... בנובמבר, יומיים אחרי נובמבר, או שלושה ימים אחרי נובמבר, כפתת בנובמבר, זה אומר בדצמבר, קרא לי יגאל אלון עם מכתב, פתק, שלח לי לשדות ים. כאשר השיירה של... קלוברמן. לא, השיירה של אורי... יופי, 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 האח של אברהם יופי, כן. שאול יופי. הוא היה מפקד הגדוד הגדוד, איזה גדוד זה? זה יופי. הגדוד ה... זה ממנו עשו את הפלמח אחר כך. כן. אז זה... לא יודע, הגדוד הראשון? לא משנה. זה הייתה צריכה להיות חטיבה. כן. חטיבת הראל, אחר כך קראו לה הראל, אבל היא הייתה לה שם אחר. טוב. חטיבה הייתה. אוקיי. על הנייר, לא הייתה עוד חטיבה, עוד הפלמח עוד לא... אבל הפלמח היה מחולק לחטיבות, גדודים ופלוגות, על הנייר. כן. מה שהיה בפועל זה מחלקות ומפקדי פלוגות. כן. זה מה שהיה בפועל. על הנייר, פלוגה הזאת וזאת עם הפלוגה ההיא, אבל היום זה היה כל הכוח, אז חשבו, זה יכול היום להיות כאן ומחר זה שם, אבל הפלוגה הייתה הגרעין, שמתוכו היו מחלקות בקיבוצים, ברור. הכשרות, ברור. זה מה שהיה. עכשיו, אני הייתי אז בשדות ים, זאת תקופת המאזיות שלי, התקופה עם חנה סנש, כל מה שסיפרתי לך. אוקיי. הייתי אז כמה חודשים טובים, כשנה בשדות ים, for long. בתקופה הזאת, חלק ממנה, ההתחלה אולי, או יותר מאוחר, ב-42 התגייסתי לפלמח, התגייסתי, גייסו אותי. מה שישראל גלילי כרמת, ראש המטה הכללי הזו היה, יש לי הצעה. הוא שלח פקודה אז, לפי דרישת הפלמח, כן. שיגייסו את הפלוגה, או גייסו עוד פלוגות, אבל את הפלוגה הזאת שצריכה בין טנטורה לגבעת אולגה, רצו שזה יהיו אנשי הגנה. ברור, ברור. עכשיו תראה, אני רוצה לעבור על הספר שאתה הכנת למשפחתך, את הספר שהכנת למשפחתך, ולהעלות פה פרקים, יש פה פרקים שיזכירו לך נקודות. למשל, בתקופה הזו, יש פה פרשה... אני אוהב לשמוע מה נכתב פה. לא, לא, אני מעלה פרקים. יש פה את פרשת רצח מיכאל עדין. לא דיברת על העניין הזה. בוא תספר לי על הפרשה הזו. הפרשה הזאת היא כמעט עניינים של הגנים. נכון. בוא תספר על הפרשה הזאת. אני צריך להיחס בתאריכים. תאריכים. בימים זה מאורעות 36-39.
ואירוע שהתרחש ממנחמיה, ואבי, נחום קרמר, וזה היה בתקופה... זה דיברת, כן, אתה כבר הזכרת את זה, אנחנו דיברנו על זה, כן, דיברנו על זה. אנחנו חוזרים לתקופת שדות ים עכשיו, בסדר? לא, דיברנו על זה, אני לא בטוח שכאן ברעיון הזה, אלא איתך שפגשתי להדריך אתכם בטיול. כן, כן. שמה כן. דיברנו על לא, זה. לא, לא, גם אתה הזכרת את זה פה. יכול להיות. הזכרת את זה פה. הרצח של... אני לא זוכר, מי זה הרצח? הרצח הווילה. בניית הווילה. חזרת לשדות ים, אחרי השבת השחורה. זה מופיע בספר, אחרי השבת השחורה. מאי באחרי השבת השחורה. מה אתה בונה... אתה בונה וילה, ספר על בניית הוילה. אני התחלתי... הגיתי קודם כל, אני... היה לי קשה בתקופת המגורים בשדות ים, הייתה קשה. התחלתי בשדות ים בזה שגרנו בחדר של 3x4, שתי משפחות בצריף הרכבת, הצריף הראשון. וזה היה למיוחסים, למוכתר ועוד כל הוותיקים כאלו שהם היו כבר כמעט משפחות או זה. בכל אופן כבר זוגות מוגדרים. כל היתר גרו באוהלים האלו לפי הפרינציפ של 3x3 באוהל. אז או שזה היום משפחה, בדרך למשפחה עם פרימוס, מה שנקרא, אבל באוהל לא יכולים יותר משניים. הוותיקים יותר, או מכל נסיבות אחרות, גרו בצריף הרכבת, קראו לזה, שעוד הייתה לו חומה מאבן, שאם יורים עלינו מצד הים לא, אבל אם באים מצד מזרח, אז הייתה חומת אבן, קיר מאבן, לפני המרפסת, והיו 5 או 6 חדרים כאלו. לכן קראו לזה צריף הרכבת, עם גג קצת של כאילו מרפסת קדימה. למעשה זה שמה שבגשם אתה יכולת ללכת מחדר לחדר. והיה חלון לצד מערב, בכל חדר. על זה יש סיפורים עוד מעט גם כן, על החלון. Okay. עכשיו תאר לך שתי משפחות שמוגדרות כמשפחה, כזוג, גרות בחדר כזה, שאם פותחים את המיטה, מוצאים את המיטה התחתית, אז כמעט שתי המיטות נוגעות של שני הזוגות. היה בדרך כלל הסכם ג'נטלמני. עכשיו אנחנו הולכים לטייל לחוף הים, זה סימה, או מבקשים אותנו, ראיתם את הים כמה הוא יפה או זה או כל נסיבה, אנחנו יוצאים. ונותנים להם שעתיים לעשות את מעשי האהבה שלהם, כנ"ל הפוך. כל הזוגות האלו שגרו בכל 5 החדרים האחרים, לכל הימים שהם היו בשדות ים אחר כך, חלק עזבו, אבל אלה כל הדברים, לא דיברו אחד עם השני מפני שזה היה גיהנום. זה גיהנום. אני גרתי עם אהרון וחדווה, אהרון היה המוכתר והאיש העתיקות לאט לאט, הוא הפך להיות ומזר וכל האלו החזיקו ממנו שהוא מתחיל להבין ושלחו אותו ונתנו לו סובסידיות והלך, למד גם וביקר ביוון וברומא וקצת והקים את המוזיאון של העתיקות בקיסריה. איתו לא מספיק כמה צפוף, החדר הקטן הזה היה מלא עם חצאי פסלים וכל מיני דברים שהוא החזיק אותם כקדים וחנוכיות וכל... אנחנו נשארנו חברים אחרי אפילו שעזבתי את הקיבוץ. אני הספדתי אותו. אני הספדתי את זוגתו שחייתה עוד הרבה שנים עכשיו שמה, והיינו באים לבקר אותה כל חודש, יושבים איתה וזה, ולאחרונה היא נפטרה לפני שנה.
אז נשארתם חברים. עד, אני אומר לך, עד לפני שנה שנפטר. אבל בכל זאת החלטת לבנות וילה. עכשיו, שרציתי להיגאל מזה, מהתענוג הזה, כשהייתי במשמר החופים, היו לנו אוהלים. ואז בא לי רעיון. המעץ היה עובד על הכביש, על יד המשטרה בזיכרון, זיכרון פרדיס. ראיתי, כשהייתי בא לזה, שיש על הדרך אוהל של האחראי לעבודה, כנראה, של המעץ, המעץ הבריטי. עומד אוהל לבן כזה, ביום יש שם מישהו שאחראי וזה, וחופרים, מזפתים את הכביש וזה. אמרתי, האוהל הזה, זה יכול להיות החילוץ שלי מהחדר הדו-משפחתי הזה. לילה, והייתי במשמר החופים. כבר יש לנו עוד חברים, וגם התחלנו כבר לעשות על זה. בקיצור, לילה אחד, אני באתי עם טנדר מהקיבוץ, המסתי את בלילה אין אף אחד, עשיתי סיור, בלילה אין שם אף אחד, אין שומר, אין כלום. אוהל עם איזה שולחן קטן וזה. השארתי את השולחן עם הזה בלי אוהל. ולקחתי את האוהל משם. ואז ראיתי, מקיבוצים אחרים כבר, למדתי שיש פטנט, שבמקום המוט באמצע האוהל, עושים שלושה מוטות, עם בסוף רק מוט אחד קטן למעלה, ואז אין לך מוט באמצע. ואז יש לך וילה באוהל, במושגים של הימים ההם. וכך עבדתי לאט לאט, הים פולט, בדרך כלל כל מיני קרשים ואוניות שבורות, מסערות, כל מיני דברים כאלו. מצאתי מוטות של כנראה סירות וזה, עם שלושה מוטות כאלו, והייתה אז המספנה שבנתה בשביל הצי הבריטי סירות פלישה. זו הייתה אחת העבודות שעשתה מקיבוץ זאת ים פתאום פייבוריטים של הבריטים. ואז הייתה נגריה עם מסור חשמלי וזה, יכולתי קצת שמה לסדר בדיוק, וסידרתי את השלושה מוטות בקרקע ואת הווילה מאוהל. וכבר אז, אחרי שיצאתי מהעסק הזה, פיניתי מקום, וכוודת דיור הייתה שמחה לקבל את חצי חדר. חצי חדר. ואני שמתי את האוהל הזה על יד שוליים של בניין. וגרתי עם אשתי, וזה היה... ואז הגעתי למסקנה, לא זה לא זה, אבל הרעיון של עצמאות בא לי בראש, והקיבוץ עוד היה בתוך גדר כזאת, זה, והייתה גבעה אחת, ואת הגדר, אתה יודע, היו עושים אז של העמדה, היא הייתה בולטת עם עיגול, חצי, עם עיגול סביב. בשביל אש, אינפילדית, לאורך הגדר, על גבעה קטנה. אמרתי, זה המקום, ואשתי הייתה ישנה במקום איתי במיטה, עם רובי גרמני. מדוע? היא הייתה זאת שצריכה להיות בעמדה הזאת. כשהאוהל היה לא... היה עוד איזה 100 מטר מהאוהל, כשהקיבוץ עוד לא הגיע לשם. זה היה יותר קל. אבל אני שמתי עין על המקום הזה, ואמרתי, פה, איפה שאשתי הייתה, זה המקום שלה, וזה צופה. על כל השטח שכבר דיברו אז על להקים את המוזיאון ואת בית חנה סנש, כבר היה מדובר על תוכניות. ואני בוועדת המשק וועדת תכנון, ועדת בנייה זה נקרא, אמי עם האדריכל, יש
ידוע, ידוע. הוא תכנן את בית חנה, את כל הקיבוץ, ואחר כך רכטר נכנס להחליף אותו על... קאופמן? לא, לא קאופמן. לא רכטר. אני אזכר כמו כל שמה, זה יבוא לי פתאום. כן, אני אסתכל. והיות והייתי בכל ענייני הבנייה וידעתי את כיוון המחשבות, איך יהיה הקיבוץ בעתיד ואיפה אזורי הפיתוח, ידעתי שאני אהיה בשולי הקיבוץ. בשולי. לא חשוב שבהמשך הזמן זה נהיה אמצע הקיבוץ. עם כל השנים אחר כך. ואז אבא של אשתי היה נהג וישב גם היה בהנהלה של שלב, קואופרטיב שלב שהוביל בכל הארץ. אגב, גם הוא ישב בבית סוהר עם, בפרשה, הוא היה סבל בנמל תל אביב, ובנמל תל אביב עניין החביות המלט, ככה שאני ואשתי, אנחנו משפחות שישבו ועמדו למשפט. אז הוא היה האיש שהוביל את חביות המלט, וחבית מלט אחת נפלה לו ונשפחה, ובדיוק זה היה האוטו שלו, שהוא היה צריך להוביל אותו, עשה את האוטו הזה, ואז לקחו אותו לבית סוהר ומשפט, וכל הפרשה הידועה. איך זה תחם להקמת הוא הבינה? עכשיו נהג, הוא מוביל לא חביות מלט מפה, אלא משלב, בקו נשר, נשר עוד לא היה נשר מלט ברמלה, מנשר לתל אביב, ששם בונים תקופת הסיליקטים וכל האלו, אז הוא מוביל לתל אביב, נשר תל אביב, זאת ים באמצע. שמעמיסים אוטומובילים עם מלט נקראים סקים. פה ושם סק. זה התחיל בזה שהוא חוזר מתל אביב לזה, הוא היה על פי רוב נוסע ריק. לפעמים היה לו גם מסע, אבל הוא את המלט הזה היה אוסף לחבית קטנה, לאיזשהו ארגז, למשהו, ותמיד היה לו מלט מפוזר בתבזורת. בהמשך הזמן, אני התחלתי לאסוף אבנים בשביל לבנות לי את הווילה שחלמתי. בשבתות, עם גמל של הערבי, עם החמור, עם זה הייתי אוסף אבנים, הוא מביא אותם בשביל לבנות את הווילה מאבן. כשהאבנים היו מספיק, כשחורשים את השדות, כל הזמן יוצאים שם אבנים, קירות, ישנים וזה. ואני בחרתי אבנים יפות וגדולות, רק לא חשבתי דבר אחד, איך אני אעלה את האבנים האלו לגובה. המסד... גמרתי, זה לא היה קונץ. בתוך התעלה להניח את האבנים וזה, וזה אבנים גדולות, ואחר כך לא להשכיב אותם, אלא להעמיד אותם, זה אפילו הולך יותר מהר. אבל אחר כך ראיתי שאני צריך לא לבנות פיגומים, ואיך אני ארים את האבנים, ואני עושה את הכל לבד. אז עברתי, אמרתי, זה לא בשבילי, והתחלתי עם המלט שהוא הוביל, אמרתי, אתה יכול להביא לי קצת מלט? ואני עשיתי, לקחתי וקניתי תבניות, תבנית כזאת, את הבלוקים הלא דופקים. זו תבנית מעץ כזאת מתפרקת ואתה דופק מלט, לא בטון לא נוזל אלא לח. כן. ואתה דופק אותו וזה יוצא לך בלוק ואתה רק צריך למחרת להשקוט אותו קצת עם מים קצת, אחרת תפרק אותו ועוד זה. וביום השלישי אתה משקד, אבל יש בלוקים. וכל שבת, כל ערב, 5-10 בלוקים. עד שכשיש כל הבלוקים, לוקחים אותי לרפיח, לא לרפיח, ללטרון. והיות ואני יושב עם הפלמחניקים, כשאני חוזר, איפה האבנים ואיפה הבלוקים, היה גיוס, לא, עוד לא הגיוס הזה, אבל בלטרון שהייתי, עוד חזרתי, עוד היו הבלוקים. כשהלכנו לרפיח,
באו הגיוס שעשו מסורל בונה לקיבוץ, בא הם יעשו, הם לא יודעים לעבוד בבננות זה, הם יבנו בזה, ואז בנו, אז בנו את בית המוטור לבאר של המים, ואז לקחו את כל האבנים שלי, אז זה שלקחו אותם זה דווקא טוב, ובנו כמה בתים, אז לקחו את הבלוקים. חזרתי מזה, אמרתי, מה זה? אמרו, נחזיר לך, זה נפצה. כשחזרתי, וגם יצאו החבר'ה לא מרפיח, אלא עוד מלטרון, הפלמחניקים גם כן, אז הם באו, אז בשבתות הם היו באים גם כן ועוזרים לי לדפוק עוד קצת בלוקים וזה. וככה היה, כשהלכנו לרפיח, וחזרתי מרפיח, לא בלוקים, לא אבנים, לא כלום. כן. והנה התחלתי את הכל מחדש לבד, רק את הבלוקים. זה לקח שנה, אני חושב, שהגעתי לזה שאני יכול כבר, ובניתי, לאט לאט. ושהגעתי ליציקת הגג, זאת הייתה הבעיה, צריך ברזל וכל זה, האבא שלה דאג לי, גם ברזלים הגיעו. כאלו ואחרים, אבל היו לי אנשים בקיבוץ שהיו בקים בבנייה, עזרו לי לבנות את הרשת הזאת, ואני הייתי צריך לבד בשבתות לבנות את התבנית על עבודים של אקליפטוס, שאני חתכתי מעצי אקליפטוס, וזה היה נופל לי, והייתי עומד על חבית, ואחד היה עוזר לי פעם זה, פעם אחר, ומעמיד את התמוכות האלו עם הקורה, וככה לאט לאט, ואחר כך תרש את, את הקרשים, אספתי. וזה הים סיפק לי, אני מוכרח לומר, לא גנבתי משום מקום. הים היה מוציא תמיד, והיו לוחות אבים ולוחות עקים, הייתי במספנה, בשבתות, מסדר את כולם, אז זה לקח זמן. והנה בא הרגע שאני צריך לצק את הגג, ואין לי מכונת בטון, וזה צריך לעשות בפעם אחת. אי אפשר לצק את גג חצי וחצי אחר כך. גיוס בשבת ובקיבוץ יש מחלוקת. כאלו שהם נגד הזה, מה זה זה בקיבוץ, בית פרטי, זה... אבל כבר היה תקדים, אז אני... איכשהו זה עבר. עם סקנדלים, אבל היה לי רוב. היה לי רוב באספה. פקט. והנה שבת, כל הפלמח, ואיזה 7-8 חבר'ה מהקיבוץ, מהבנאים, בעלי המקצוע, מ-6 בבוקר, ב-12, גג, ושרשרת שמעבירים דליים עם בטון, אתה יודע, וסולם, ומעלים, וככה מ-6 בבוקר, בשעה 1 בצהריים, גג, אתה יודע, עם הלוחות, ישר, מיושר, ואז הכל בסדר, אז צריך לזה ולהשקוט כל בוקר, זה, אחר כך אני מפרק, וזה כמעט תופל לי על הראש, כל ה... הכל בסדר. והנה, אני בא לקיבוץ, הקיבוץ בא אליי, ואומר, תשמע, לא, אני בא לקיבוץ, למזכירות, אומר, אתם זוכרים את ההתחייבות שלכם. לקחתם לי את הבלוקים שאני עבדתי עליהם שנתיים, לקחתם את האבנים שאני אספתי במשך שנתיים, והבטחתם לי שבסופו של דבר תעזרו לי בסוף במשהו. עכשיו אני לא יודע, הבית, השלד עומד, אין לי חלון, אין לי דלת, אין לי, אני מוכרח, אז זה אני לא יכול, אין לי כסף לקנות את זה, ואסור, אני גם לא רוצה לקנות, ושגם מה שעשיתי, אז ידעתם מאיפה המלט, ידעתם מאיפה הברזל, ומהים חלק הגיע. אמרו לי, אתה יודע מה? אנחנו נותנים לך את כל הנגרות, החלונות, הדלתות, אבל, אנחנו במצוקה. אתה תצטרך לשנה, אנחנו נחצה עם
מחיצת אסבסט, הווילה הייתה כמו רייש. הרגל של הרייש זה היה חדר השינה וזה, והיתר זה הסלון, עם אח, יפה כזה, מהדמיון, מה שהייתי רוצה, אבל מעל האח יש חלון, ובדיוק המחיצה יוצאת אמצע החלון, אז גם במחיצה, חלון קטן שאפשר לפתוח את הזה, ונתנו לי זוג נחמד. לא הייתה לי ברירה, הייתי צריך להסכים. ועד זה עוד לא היה שהאסבסט עושה סרטן. ונכנסנו סוף סוף, עד ששמו את החלונות ועשו את האסבסט, לילה אחד, לילה אחד, תאמין לי מה שאני אומר לך, לילה אחד ישנתי עם אשתי בחצי חדר הזה, ולמחרת בבוקר בא לי, מה שמו, הגייס של יגאל אלון עם פתק, וזה היה לפני פסח. לפני פסח? לפני פסח. כן. תקופת נחשון, פתק, חתום יגאל, תתייצב מיד בלשכת הגיוס בתל אביב. אני הייתי של רזרבה. זה היה פסח? לא חנוכה? זה היה לפני פסח קצת. אוקיי. זה שבפסח כבר הייתי... בדרך בדרך. החמישי. זה היה במרץ משהו כזה. כן. שאספו את הכוחות לנחשון. אוקיי. שנייה רגע. פלא כמה זמן עוד יש פה? כן. כן. בוא, אתה מצלם? תשאל את השאלה. אז אתה נכנס לווילה... בפסח, סמוך לפסח 48 כבר. אבל אני מבקש לחזור כמה חודשים אחורנית, לתקופה שאתה בונה ויוצג, כ"ט בנובמבר. איפה אתה בכ"ט בנובמבר? אני בקיבוץ שדות ים, סוף סוף משוחרר מענייני זה, בגלל להיות קצת אבא של הילדים, של הבנות שלי, ואני מחליף את יונס, שנשלח לעיראק. ואני גם מאז וגם סליקר של גם של אלו ואלו. ואני אתה בקיבוץ, ואני בקיבוץ, ואני כבר עם כל מיני תוכניות גדולות בקיבוץ, ואני משמש ועדת משק וכזה, ואני פעיל. אתה פעיל אבל ברמה של הקיבוץ בלבד, ולא ברמה של הנפה, של... לא, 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 לא. דבר. שחררו אותי, אבל אני מאז. כן. אני מחליף את יונס. אני אומר, מאז זה ברמה של הקיבוץ. ביישוב. ביישוב בלבד. אני ביטחוניסט. ביטחוניסט, של הקיבוץ. כן. ואני, אבל ועדת בנייה וכל הדברים, אני הייתי תקופה מרכז משק, אני הייתי פעיל בכל הוועדות. ברמה של הקיבוץ. ועד נקודת הגיוס. שקוראים לך, קוראים לך. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה כזו. בתקופה הזו, הבוסנים בקיסריה, השכנים שלכם, מתי הם מתפנים? מתי הם עוזבים? הבוסנים הללו, בזמן שאתה עוד בקיבוץ או אחרי שאתה מגויס כבר? הם פונו רק במלחמת העצמאות. זה כבר המלחמה, אני כבר אומר, מלחמת העצמאות זה מנובמבר, כ"ט בנובמבר, זה מלחמת העצמאות, אצלי בכל אופן. לא תכף. לא תכף, מתי? אחר כך? זה בהמשך שהתחילו פעולות טרור. של הכנופיות. הכפר התחלק לשניים, לטובים, ומי הם הטובים? הבוסנים בעיקר, שהם גם סבלו מהם. אבל הבעל הבית והמשפחה השלטת היו מאנשי משפחת חוסיינים. וגם הם היו עם שם חוסיין מאיזשהו, הם היו ממש מחוברים גם משפחתית. ושלושת הבנים שלו היו, והם היו אלו שנלחמו איתנו על האדמות, ואנחנו כל הזמן חיכינו שמתי יגיע הרגע. והרגע הזה לא היה בזמן שאני הייתי. שאתה היית. האם... הרגע הזה היה בשלב... שאתה כבר לא היית שם. הרגע אני רוצה לחשוב טוב.
שאני גויסתי... הם עוד היו שם. הם עוד היו שם. אוקיי. מי החליף אותך כמעט? במיני שעובדה שאני אמרתי לך ש... כן. הוא החסן הזה ו... כן, כן. כן. אני... עכשיו, בכל זאת, עד שאתה מגויס, עד סמוך לפסח, פורים, פסח, אנחנו זה... בארץ כבר, אתה שומע שיש כבר בעיות, אתם שומעים שיש... מה זה שומעים? לא, אתם קוראים על זה ויודעים מזה. הדבר הזה משפיע, באיזה צורה זה משפיע על החיים בקיבוץ, על הביטחון? אתם מקצים יותר אנשים לשמירה, אתם שולחים אנשים מטעמכם שיגויסו, שמתגייסים ליחידות אחרות? קודם כל, אנחנו שייכים לתנועה מסוימת, וישראל גלילי היה מטיל מכסות גיוס, לא חשוב למה. או לעזרה לקיבוצים, או ל... כן. הפלמ"ח בא אליו ואמר, אנחנו צריכים בגזרה הזאת, אז הוא הטיל מכסה על מגבעת חיים עד קיבוץ נרבטה, וזה כן, מכל המקומות, מכל קיבוץ לפי באופן יחסי, ומשדות ים הוא לקח שלושה ואותי בתור רביעי להיות מפקד המקום. מפקד המקום. איזה מפקד, איזה מקום? הגשר זרקה. עכשיו אתה מזכיר פעם, עכשיו אתה אומר, אוקיי. זה המשמר החופים ב-42. לא, אני מדבר, לא, אני עכשיו מדבר על 48. אני עכשיו על 48 מדבר. אתה מדבר על 48? כן, אני עכשיו מדבר על התקופה שאתה מאז של הקיבוץ. אני מאז וסליקר. כן, מאז וסליקר, ואני אומר, אני שואל, בארץ, בזמן הזה, כבר היו הלמד ה' בדרך לגוש עציון, מה קורה אצלכם בקיבוץ עד שזה שקט לגמרי? אתם... חלק התנדבו לבריגדה... לא, אתה עוד פעם מחזיר אותי למלחמה. לא, אני לא מדבר על מלחמת העולם. אתה מדבר... אבל אתה שואל מה היה בקיבוץ. אני שואל על הקיבוץ, אבל ב-48. אז יש... יש שם, אין עוד צהל. נכון. אני ברזרבה. בסדר, ברזרבה. הייתי שירות, שירות חובה, הייתי מפקד מחלקה, הייתי בזה, עשיתי קורס מימים, עשיתי זה, גמרתי, ואני עכשיו מחכה שיקראו לי. אני שואל עכשיו, זה בסדר, לא קראו לך, כי אתה... אבל אני בשדות ים, מלא תפקיד. כן, אבל אני עכשיו רוצה שתספר לי, אם אתה יכול לזכור, את התחושה, את הסיטואציה שאתה מפקד במילואים בפלמ"ח, בארץ כבר מגייסים גם את הרזרבה לליווי שיירות לירושלים ועוד ועוד. אתה בקיבוץ, אני לא אומר שאתה לא עושה עבודה ביטחונית, אבל תספר לי, תגיד לי, מה, האם היה לכם, שיניתם את סדר היום שלכם בקיבוץ, כתוצאה מזה שבארץ כבר מתחוללות מאורעות ופיגועים ראשונים, אתם עשיתם איזה שהם שינויים כאלו? לדוגמה. קודם כל שני דברים. אוקיי. קודם כל, חלק מהכוח העבודה, כבר יש לנו משק בכל אופן, ויש כבר בננות, ויש זה, ויש הברפת, ויש לולים, ויש עבודה, וכוח העבודה, פתאום נהיה הולך וקטן. מדוע? יש כאלו שנקראים, יש כאלו שהולכים למתגייסים. ההכשרה נקראת ולוקחים אותה בתור יחידות של פלמ"ח. אבל הם בהכשרה, הם בחורים צעירים. אז כל זה נעלם. ואצלנו, אנחנו זה, ויחד עם זה הערבים עוד ישנם. ואנחנו בונים את הגדר ואת החפירות ואת כל זה. והעניין הסניקים ועניין נשק חדש וכל הדברים. ואנחנו... אתם עושים עמדות מול הכפר, לכיוון הכפר, סביב סביב. לא רק זה. אנחנו יוצאים מגבולות הזה, ואנחנו כבר מעמידים עמדות על הבוטנטור. לזה התכוונתי, שתספר כן, לי על ההערכות שלכם. אנחנו מתארגנים אחרת, אבל העמדות הן אבל לא מאוישות, ואנחנו לא יכולים לשים עמדות שהם יראו שזה עמדות עם שקי חול, אבל אנחנו חופרים ברעיון של המוכתר, שאנחנו מחפשים עתיקות. איך? דווקא למעלה, שזה מול הכפר. אתה מבין? כן. וחופרים כאילו חפירות של זה. ומחזקים אותם,
אני זוכר עם פחים, הזה, כן? עם עמודי אקליפטוס, לצד אחד, רק לצד ההוא, ולצד האחורי זה פתוח. מדוע? מול הערבים אין לנו עניין עוד עם מרגמות ועם זה, ככה שאגב יכול להיות זה. אבל זה בכיסוי, מפני שאנחנו עוד לא רוצים להיכנס איתם בעימות ישיר. אבל אנחנו פונים לכיוון הזה. חוץ מזה, כמזכיר, אני גם תקופה מסוימת הייתי מזכיר, אבל הייתי מרכז משק ותוכניות בנייה, והכל נעצר והכל נלחץ, ולוקחים לנו את האנשים וחלק מתנדב לכל מיני דברים. בזה אני חי. כן, עכשיו, האם השמירה בקיבוץ הייתה מבוססת על חברי הקיבוץ, או שאתם קיבלתם איזושהי תגבורת של מתנדבים? רק... איפה תגבורת? מאיתנו לקחו תגבורת למקומות אחרים שהם בחזית, אנחנו כאילו לא בחזית. אתם לא בחזית. אז הכל מבוסס על כוחות מקומיים שלכם. הכל על מקומות מקומיים. עכשיו, עוד דבר. עד אפריל 48, עד מבצע נחשון, שהתחיל להגיע הנשק הצ'כי, הנשק שלכם זה היה נשק שהקיבוץ רכש כפי שהיה מקובל באותה עת, שהקיבוצים רוכשים בעצמם את הנשק, או שאתם קיבלתם נשק מארגון ההגנה? אנחנו מעולם לא קיבלנו נשק מארגון ההגנה. אנחנו קנינו גם מארגון ההגנה שקיבלנו, זה הייתה קנייה. כן. היינו צריכים להביא כסף. אבל לנו היה יתרון. מה? אנחנו היו לנו אנשים שלנו מחיל הים, לא מחיל הים, שעשו... מהימים ההם, היה לנו אריה פאר, והוא היה קפטן, רב חובל של אונייה, שעבדה מטוברוק לחיפה וחזרה מהאנגלים. וירד מעשר, היה לנו נשק והיה לנו זה, ואנחנו נתנו זה, זה הייתה הברכה לפלמח ולהגנה. והורדנו לעצמנו. איך הורדתם? תספר, איך הוא מוריד? איך הייתה הורדה? טכנית. היה לנו ספינת הדייג בשמה, והיא תמיד, עשו, אני לא תמיד הייתי שמה, אני תמיד הייתי המקבל. אבל אתה ידעת שהטכניקה זה סירה נושקת לאונייה. כן, אבל זה היה חלק, היות והוא היה חבר הקיבוץ, הוא הביא את זה, אז בחיפה כבר לקחו את זה ממנו, זה כבר היה עם ההגנה בחיפה. אז אתם קיבלתם... אנחנו קיבלנו את החוסה שלנו. והיה לנו, לכן, אנחנו לא עמדנו כעניים בפתח, אלא יכולנו לסחור בתם וכך, עם מפקדת הענפה, היה לנו חסר זה, אז קיבלנו מהם מכונת ירייה. אחר כך קיבלנו מפה מקלעים וברנים טובים וזה, וקיבלנו מכונות ירייה מהשלל של הגרמנים, של רומל. שהיה אצל האנגלים והם שלחו את זה חזרה הנה, וחלק נשאר באונייה ולא ירד. ושזה לא היה ארוז בארגזים כמו שעכשיו שולחים מיח. זה היה שלל, ששלחו את זה למחסנים פה של הצבא הבריטי. אז מה זה היה, שפנדאו? מה? שפנדאו? היה שפנדאו ראשונים, אבל מה שקיבלנו משם זה שמייסרים, שהם היו יותר טובים מהסטנים. כן, ברור, ברור. אז תראה, ואחד הדברים שאני זוכר שאני באתי להיות מפקד הגדוד, אז עוד לא הייתי מפקד גדוד, הייתי מ"פ, אז אני כבר בהתחלה היה לי אישית את הטומי גן. זה לא 9 מילימטר, זה 11 מילימטר, או 12. זה כאלה. ונחשבתי גיבור גדול בפליאם שהיה לי מין כלי כזה. וזה באמת נתן לי גם ביטחון אחר. זה לא שאתה עם הסטן נותן שתי יריות והופ, הוא עומד. ואתה צריך שולחן בשביל לפרק אותו ולזה. פה זה, איך אומרים, מי ירא. כן, אפשר לסמוך. איסקה. אני מציע לסיים עכשיו, כי אנחנו מתחילים את הפרק שאתה מגויס, מתגייס.
אנחנו נפתח יומן ונתאם מועד נוסף.